שלום. שלום לך ושלום לצופים. טוב, אז נגענו בראיון עם מתן בכמה נושאים בוערים. אני רוצה להתחיל איתך בסרטון המרדה או החשד להמרדה. עד כמה חמור זה? ואם זה היה מהצד השני, איך היית מגיב? קודם כל, אני חושב שאחרי שאנחנו במשך שנה וחצי, ורק אם הספקתי לשמוע את סוף הראיון של וילנאי על כך שהוא מבין את אלו שמסרבים פקודה או משעים את לא, השירות המילואים הוא לא אמר שלהם, את זה כך. בסוף הוא אז אמר שמעתי שצריך רק את להוציא את הסוף. הצבא מה... אז אני מבין שכאשר מדובר בארגון משיחי מופרע בשם אחים לנשק, שהם מצהירים מעל כל במה אפשרית שלא יהיה חיל אוויר, ובאמת לצערי הרב לא היה חיל אוויר בשמחת תורה, שהם משעים את השירות שלהם, וכל מי שמבין קצת בענייני חיל אוויר מבין מה ההשלכות של טייס שמשעה את שירות המילואים והאימונים השבועיים שלו, ואנחנו רואים שהם התהדרו בכך שלא יהיה אמ"ן ולא יהיה 8200 ולא יהיה סיירת מטכ"ל ולא גולני ולא צנחנים, והם, לא רק הם, אלא רמטכ"לים לשעבר, ראשי מוסד ושב"כ, שאמרו שגם אם תהיה מלחמה הם לא יתייצבו. אז עכשיו באיזה סרטון קיקיוני של איזה חייל שאני מבין שמנסים לברר אם הוא בכלל איש מילואים או לא איש אבל מילואים, אתה יודע, הוא פעיל ליכוד, הוא הופך פה את דרך המדינה. אגב, אומר, סליחה, אומר שהוא יציית לראש הממשלה, דרך אגב, כך מופיע בחוק, כן? אז אני חושב אבל שמיותר אני חושבת לייצר כאן איזה שאתה שהם מספיק, הצבעות או לדרוש חבר הכנסת גינוי. קרויזר, שאתה רגע, אבל מספיק... אני רק רוצה לסיים, לדרוש גינוי כלשהו, מעבר לזה שברור לכולנו שצה"ל הוא מחוץ לשיח הפוליטי, וכולנו מתייצבים, גם אני בשביל האסיר התייצבתי, ודרך אגב, ב-2006 שפרצתי עם הכוח שלי ללבנון, לא שאלתי מי הוא ראש הממשלה, ובכל התהליך של הרפורמה במערכת המשפט יצאתי, וכאבתי על כך שרמטכ"לים לשעבר ואנשי ביטחון בכלל מקשרים בין הדברים. אבל שוב, אחרי שהתקשורת במשך שנה וחצי מהדהדת שלא תהיה תקיפה באיראן בגלל איזה שינוי בהרכב הוועדה לבחירת שופטים, ומעלה נס את אותם גיבורים שיסרבו לצאת ולהתגייס לשירות המילואים, ועכשיו על סרטון קיקיוני אז זהו, מנסים אז אני לייצר... כן רוצה להתעכב על הסרטון הקיקיוני. אם אפשר, אני לשים רגע את הפוזיציה הפוליטית בצד ולהסתכל על הדבר עצמו. זה לא מצב טוב ש... אדם לובש מדים, ומתברר שגם יש לו שיוך פוליטי, והוא כנראה עשה מילואים, נושא נאום כזה, ויש בו כל מיני מסרים, גם כן ראש ממשלה, לפטר את שר הביטחון, זה מיליציות, זה בכלל לא צבא, ואפילו אם מדובר באדם אחד, אתה רוצה לחיות במדינה דמוקרטית עם צבא כזה? זה הרי ברור שצריך לטפל בזה. למה קיקיוני? פתחתי ואמרתי שהצבא הוא מחוץ לשיח הפוליטי, וגם אני כאחד ששירת שירות קרבי ועשה הרבה שנים במילואים, כפי שאמרתי ב-2006 ובמבצעים האחרים שהשתתפתי בהם, לא שאלתי לזהות לא, ראש אז הממשלה. תתייחס לדבר עצמו. הארץ למען הדגל. אבל אוקיי, אני אומר, לשמוע אני... עכשיו בערוצי התקשורת איזה שהם ניסיונות שאנחנו נתייחס לסרטון הקיקיוני הזה, אחרי שבמשך שנה וחצי ראינו רמטכ"לים. אז אתה לא מתרשם סלים, ממנו, זה ראשי לא מוסד, חמור. ראשי שב"כ, טייסים שאמרו שהם לא יטוסו, לא תהיה תקיפה באיראן, רק להזכיר לך את הכותרת המטורפת הזאת. שלושה אנשים, סגן אלוף במילואים, בוגר סיירת מטכ"ל, אם אני לא טועה, טייסת במילואים, ועוד איזשהו מישהו שאני לא זוכר מה היה תפקידו בשירות המילואים, יושבים ומוצאים את דיבת הארץ בערוץ תקשורת אבל אתה יודע מה זה, חבר הכנסת קרויזר, אוקיי, לא, אתה הסברת את זה היטב, אבל יכול להיות שיש פה מעורבות של ראש הממשלה בסיפור הזה, כי בנו מצייץ את זה מחדש. רומז על זה, די אומר במפורש שראש האופוזיציה לפיד, שיש פה מעורבות פוליטית, מישהו מנסה לזרוע פה אנרכיה. בסדר, אז השירות הצבאי המפואר של יושב ראש האופוזיציה במקומו מונח, ולהגיד שהוא לא מחבר בין תמיכה למופרעי אחים לנשק, שלא שיתפו, הבן של מישהו שיתף פרסום, פרסום של סרט, אלא הם אלו שדחפו ועודדו, כולל ראשי ממשלות לשעבר, כולל רמטכ"לים לשעבר, כולל ראשי שב"כ ומוסד ובכירי מערכת הביטחון, לכך שאנשים יסרבו פקודה וישעו את שירות המילואים שלהם, קרי פגיעה ישירה
במערך המילואים של צבא ההגנה לישראל, פגיעה ישירה במוכנות שלנו, ולצערי ראינו אתה חושב שזה פגע? כן, הוא היה נוכח בהגנה על יישובי עוטף עזה, ולצערי, אני אומר, יש כאן מישהו שנרמל את האסון הזה של חיבור צהל כגוף פוליטי, ועכשיו להגיד על איזה סרטון קיקיוני, שכמובן שאני מגנה אותו, כי אני מגנה כל חיבור בין צהל לפוליטיקה. אבל לעשות איזושהי הקבלה, אני חושב שזה באמת מגוחך. תגיד, אז בני גנץ, הוא קורא עכשיו להקים ועדת חקירה ממלכתית, אז יכול להיות, אתה חושב שבמנדט שלה צריך לחקור גם את האירועים האלה? של הסירוב להתנדב? בוודאי, אני חושב שחבורת אחים לנשק במשטר דמוקרטי תקין, היו החבורה הזאת, היא כבר עומדת לדין ממזמן. אנחנו רואים בדיוק מה קורה למערכת, שיש איזשהו מישהו שמזוהה לימין, כל התקשורת גועשת, כל הרשת גועשת, כל המערכת מיד פועלת. חבר הכנסת קרויזר, הבעיה היא לא עם ה... חבר הכנסת קרויזר, סליחה שאני מתערבת. אתה שומע? רגע, תני לו לסיים, שנייה, לא שומעים את זה בזום. הבעיה היא לא עם הסרטון. הסרטון קיקיוני. הבעיה היא עם מי שהפיץ אותו. מי שהפיץ את הסרטון זה הבן של ראש הממשלה בשבתו במיאמי, וינון מגל, שמה לעשות, נחשב כשופר ישיר של ראש הממשלה, הוא גם אמר את זה בעבר, שהוא מקבל דברים מסביבתו של ראש הממשלה ומפרסם אותם. אז אולי תיתן איזושהי אמירה על זה, לא על הסרטון עצמו, הבחור הזה בסדר, מהרצליה, ידברו איתו וכולי. שני האנשים העיקריים שהפיץ את הסרטון הזה, בן של ראש הממשלה ועיתונאי חצר של ראש הממשלה. אז הייתי מוכן להתייחס, מעבר לזה שכבר פתחתי ואמרתי שאני מתנגד והבאתי את מחאתי גם אלינו משמאל וגם אלינו מימין, אבל עכשיו לייצר איזושהי הקבלה אחרי ששמענו, רמטכ"לים. אבל זה לא ייצור הקבלה, זה לא נכון. שהוא אזרח אדון לעצמו במדינת ישראל ושיתף איזשהו סרטון. אני מדבר על ראשי ממשלה לשעבר, רמטכ"לים לשעבר, ראשי שב"כ, מוסד, ראשי אמ"ן, טייסים בשירות מילואים פעיל, לוחמים בשירות מילואים פעיל שהודו ואמרו במצלמה, לא תחת איזה סרטון ששיתפו עיתונאי כזה או עיתונאי אחר. הם בפנים גלויות קראו ואמרו קבל עם ועדה לא נתייצב למילואים. גם אם תהיה מלחמה לא נגיע ולא ניתן את ידינו. ולצערי ראינו את ההשלכות המיידיות של זה גם בשמחת תורה. אני רוצה את התייחסותך בבקשה לאמירות של השר סמוטריץ' הבוקר נגד אייזנקוט, גנץ וגלנט על כך שהם דוחקים בראש הממשלה לחדש את המסע ומתן, שזה גורם נזק, ובעצם, סליחה, מאמץ את הגישה שישראל ישמה. אני חושב שיש כאן טעות קשה בידי בני גנץ והחברים שלו שיושבים בתוך הקבינט הזה, גם באופן שהם נותנים את הפקודות לצהל כדי לנצח ולהכריע, וראינו מה קורה כאשר הצבא מתמהמה, כן רפיח, לא רפיח, שברור שרפיח צריכה להיות היעד הראשון במלחמה הזאת, רפיח וציר פילדלפי. אנחנו רואים רק עכשיו שיגורים שהמשמעות של זה דין רפיח כדין תל אביב, ואם לא יהיה צהל בתוך רפיח, אזרחים לא יוכלו לשתות קפה בבתי הקפה בתל אביב, הקישור פה הוא מהיר וברור לכולם, ולכן המשך התפיסה הזאת היא כאילו ממשלת ישראל מונעת, עוצרת, חליל השחרור של חטופים, הוא חיבור אסון שמשרת לצערי לא את האינטרס הישראלי. מישהו שבקבינט הזה צריך להיות מיושר קו, להמשיך לקטוש את רצועת עזה ולפעול בכל בקצרה... ההמצאות כדי להוציא את החטופים. חבר הכנסת קרויזר, בקצרה, אנחנו מדברים כמה דקות אחרי מתח של טילים שנורה אל עבר גוש דן, כמעט 8 חודשים אחרי תחילת המלחמה, מדברים על פסע לקראת הניצחון המוחלט, מה זה? אז לכן אני אומר, מי שיושב בקבינט ומשרת אינטרסים שהם לא אינטרסים ישראלים, גם אתם בקבינט. ומגבות שיוצאות משם, אנחנו, השר בן גביר, ויתר על מקומו למען האחדות בקבינט המצומצם, המשמעות היא שלא קיבלו את דעתו להיכנס לציר פילדלפי, להיכנס לרפיח, או מלכתחילה כבר שקמה הממשלה להיכנס למבצע של מיטוט הזרוע הצבאית של חמאס ומיטול היכולות הצבאיות שלו, כאשר נכנסנו לממשלה הזו, וכאשר הוא דרש את זה, יצא את עצמו מחוץ למקבלי החלטות. אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לחבר הכנסת יצחק קרויזר מעוצמה יהודית. ואחרי הדברים האלה אנחנו רוצים לעבור לכיכר החטופים בתל אביב.